נקודה מאוד טובה, בואו תצטרפו. אנחנו פשוט בדיוק בעניין הזה שאנחנו כרגע דיברנו על ההיבטים גם התרבותיים, גם הסטרוקטורליים, גם הנושאים שבהם, כפי שנהי הציינה, יש לנו 50% מגברים ערבים ממשיכים לעשן, למרות שיש הרבה מאמצים שמושקעים מגורמים שונים לנסות להתמודד בתופעה הזו של אחוז גבוה מאוד של גברים מעשנים. ואנחנו למדנו קצת על הנתונים שנמצאים מתוך חברה ערבית בישראל. אנחנו נעבור כרגע לפיקדו גדמו שעומד בראש עמותה שעושה פעילות רבה מאוד בקרב יוצאי אתיופיה, וכפי שציינתי קודם הם פיתחו גם גישות, שיטות שמותאמות תרבות, ובה בשעה שיש להם הצלחות רבות מאוד ובאמת הישגים מאוד יפים, הצליחו להביא לכך שהמילה סוכרת, שבכלל לא הייתה במילון של הרבה מיוצאי אתיופיה שהגיעו לישראל, הפך לדבר שלא שאפשר לדבר עליו, אלא אפילו מאמצים המלצות בתמיכה של גורמים של משרד הבריאות והקופות, והעמותה שעובדת ביחד איתם יכולים להשפיע גם על תפיסות תרבותיות לגבי סוכרת או דברים אחרים. פיקדו, אתה רוצה להגיד כמה מילים על הדברים האלו? אוקיי. שומעים אותי פה? טוב, אז קודם כל שלום. אני אגיד כמה מילים על על העמותה ועל הפעילות העיקרית שלנו, ואז נתייחס לנושא של צמצום פערים. תנה בריאות היא עמותה, כפי שדוקטור נורית הציגה, עמותה לקידום בריאות יוצאי אתיופיה, שהוקמה למעשה על ידי רופאה בשם דוקטור ענת יפה, חשוב לציין, שהיא למעשה היוזמת והמקימה של העמותה הזו. בהתחלה העמותה עסקה רק בנושא של סוכרת, ועם השנים היא התרחבה ועוסקת בקידום בריאות בכלל. הפרויקטים המרכזיים שאנחנו עוסקים איתם, אחד זה הנושא של העברת מודעות בקרב הקהילה. אנחנו מעבירים המון סדנאות ברחבי הארץ לקהילה וגם לצוותים רפואיים איפה שרוצים, בנושא של התרבות, תפיסות בריאות בקרב הקהילה וכו', לצוותים רפואיים. פרויקט שגם שמעתם עליו, זה תוכנית רדיו שיש לנו, שהיא תוכנית פופולרית, שבאמצעותה אנחנו מעבירים מסרים בריאותיים חשובים בקהילה. דברים שואלים תוך כדי הסדנאות שאנחנו מקיימים ברחבי הארץ, זה שידור חי, אנשים מתקשרים, שואלים ומקבלים מענה. ותוכנית נוספת זה תוכנית שירות תרגום טלפוני, שירות תרגום באמצעת הטלפון, שאנחנו נותנים למוסדות הבריאות למעשה בגלל בעיות השפה שיש בקרב הקהילה. התוכנית הזאת היא תוכנית שמנסה לתת מענה גם למטופל וגם למטפל, על מנת שתהיה תקשורת טובה יותר בין הצדדים, כי כשיש פערי שפה אז כולנו יודעים שקשה מאוד להבין אחד את השני, ולכן חשיבות של הפרויקט הזה. עליי לציין שאנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם משרד הבריאות, בעיקר המחלקה לחינוך וקידום בריאות שרותי עומדת בראשה, רותי ויינשטיין, והמשרד לקליטת העלייה. אנחנו בארגון, מצד אחד אנחנו נותני שירות, ומצד שני אנחנו גם מנסים לעסוק בסינגור ובשינוי מדיניות, כי אני חושב ששינוי יבוא עם שני הצדדים, גם הקהילה וגם מקבלי החלטות יהיו מוכנים וינסו לצמצם את הפערים האלה. פיקדו, אתה רוצה אולי להגיד מילה אחת או שתיים בשני משפטים על איך אתם מתמודדים מזה שמצד אחד יש לכם קהילה שבאה עם תרבות מסוימת, שהם רואים, אם אתם באים כמו הנושא שאלו קודם, ספורט, פעילות גופנית, איך רואים את זה בקהילה ואיך אתם באמצעות בעצם שיפור? אז קודם כל, כמו שאמרת, הנושא של, הייתה קודם בפאנל הקודם, הנושא של פעילות גופנית גם,
פעילות גופנית בקהילה, לא היה צורך, באתיופיה לא היה צורך להסביר, כי כולם עסקו בחקלאות, הלכו הרבה ברגל, וכולכם יודעים, או רובכם. זה היה מובן מאליו, ולא היה צורך לעסוק בזה באופן מתוכנן וכו'. וכשהגענו לכאן, אז הנושא הזה לאט לאט נשכח, אנשים פחות הולכים ברגל ופחות עובדים, בעיקר המבוגרים. והנושא הזה צריך היה להתחיל למעשה מחדש. מה שעשו שם הוא היה טוב וחשוב להמשיך אותו. כל הנושא של באמת פעילות גופנית הוא דבר שיצריך הרבה מאוד שכנוע גם בקרב הקהילה, כדי להסביר להם כמה זה חשוב על מנת לשמור על הבריאות. אנשים אבל אמרו שזה מבייש, הם אמרו מי שאין לו... נכון, בהתחלה אנשים לא רוצים באופן מתוכנן, כמו שאמרתי, לשים בגדי ספורט ולהתחיל לצעוד ברחוב, זה נראה להם בושה. כי זה לא היה משהו שהוא נהוג בתרבות, לא משהו שהוא היה מוכר. אבל אני מאמין שעם הזמן ועם השנים מתחילים להבין שזה חשוב, ומתחילים להשפיע אחד על השני, ויש איזושהי הבנה ונכונות דווקא. איך אתם עושים את זה שזה יהיה יותר, מבחינת שיווק חברתי, איך לעשות את זה כאילו יותר אטרקטיבי, בין אם זה למשל אולי ניקח דוגמה אחרת, הנושא של מזונות, של התזונה, של המאכלים, איך אתם הצלחתם, לקחתם את ההתחברות של יוצאי אתיופיה לאוכל שהם אוכלים בין כה וכה וחיזקתם אותו במקום לנסות לשנות את מנהגי האכילה שלהם? אנחנו בעיקר, הרי בתחילת הדרך עסקנו בעיקר במחלות כרוניות, ותוך כדי ההסברה על הנושא, המושג כרוני בכלל לא היה מוכר, ולכן היה צורך להסביר שיש מושג כזה ושיש מחלות שחיים איתנו למעשה לאורך השנים. וכדי להסביר את החשיבות של מחלות כרוניות, זה הולך ביחד עם פעילות גופנית, עם תזונה נכונה וכו', ולכן שילבנו את זה בתוך כל דבר שאנחנו מעבירים בקהילה. ציינו את הנושא של פעילות גופנית והנושא של תזונה, שהוא חלק מרכזי בחיים של הבן אדם וצריך לעשות את זה. אתה יכול, לפני שנעבור לדוברת הבאה, אם תוכל רק להגיד כמה מילים על הפעילות שלכם שהיא קשורה לנושא של פערים חברתיים, ואיך אתם רואים את האתגר של העמותה שלכם, לא רק להתמודד באמונות או בחסמים שיש בקרב האנשים, אלא במה שהם צריכים להתמודד בו, אם זה נושאים של אבטלה, נושאים של אפילו גזענות שנמצאת פה באוכלוסייה, או דברים אחרים שנראה לכם חשובים. אני חושב שכשאנחנו מדברים על פערים, אנחנו מדברים על פערי שפה, כמו שאמרתי, פערים כלכליים, פערים בבריאות, למעשה הפערים הם בכל תחומי החיים. אנחנו אמנם מדברים על בריאות במושב הזה, סליחה, אבל אני חושב ש פער הוא לא מושפע רק מהנושא של בריאות, הוא מושפע ממכלול של דברים, כולל נושאים חברתיים אחרים, כלכליים וכו'. אם ניקח את הנושא של, אני אתן דוגמה למשל, נושא של סיעוד, כדי להמחיש את הנושא של הבעיות הכלכליות. בקרב הקהילה למשל, אנחנו אוכלוסייה שהולכת ומזדקנת, משאלה מבוגר היום מזדקן, ויש לנו קושי, אנחנו כצעירים, מצד אחד בתרבות שלנו אסור לזרוק את ההורה לאיזשהו מוסד או להוציא אותו מחוץ לבית ולא לטפל בו מבחינה חברתית. התפיסה הזאת היא, מי שמוציא את ההורה שלו הוא בעצם מבחינת החברה או הקהילה האתיופית הוא נתפס בצורה שלילית. מצד שני, כשאנחנו בארץ, שזו
כולנו צריכים להתפרנס ולצאת מהבית וכו', בניגוד למה שהיה באתיופיה, שחיינו ב- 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 בסביבה תומכת, במשפחה מורחבת, שהיה עוד אפשר לטפל בזקן. אבל פה אנחנו נתקלים מצד אחד, כמו שאמרתי, בנושא של החברה שמגנה או מרחיקה מי שמוציא את הזקן, ומצד שני יש קושי כלכלי ופער כלכלי שאי אפשר לשים במוסד סיעודי, שכאשר היום לשים מישהו מבוגר או זקן או קשיש במוסד סיעודי עולה הון תעפות, שכולנו יודעים. מבחינת הסדר אני אבקש מפיקלו, יש לך איזושהי מילה לגבי קשיים או אתגרים מבחינת הפרספקטיבה שלך, שזה יכול ללכת לכיוון אחר לגמרי? אני חושב אנחנו מדברים פה על הרבה מאוד דברים, אבל הקושי הגדול לפחות בקרב הקהילה הוא הרבה בכל תחומי החיים. אז קשה לי נורא לשים אצבע על תחום זה או אחר, כי הבעיות הן רבות וזה מתחלק בין כל הדברים. אני חושב שאולי למשל, אם ניקח את נושא בריאות, הבריאות הרי, כמו שראינו גם קודם, היום הפכה להיות, מי שמקבל טיפול טוב זה מי שיש לו כסף. והרבה פעמים אנשים מזניחים את הבריאות בגלל הבעיות הכלכליות. וזה אחד ההיבטים הכלכליים שהם אחד הדברים הקשים.